והנה מדרגות רבות לתשובה, נכון? גם מדרגות. אנחנו בדף קוף צדיק. קוף מה? צדיק, קוף צדיק. צדיק זה פס 180. והנה מדרגות רבות לתשובה, ולפי המדרגות יתקרב האדם אל השם יתעלה, ולעולם אין הנשמה טהורה בטהורה שלמה שיהיו העוונות כלא היו, אלא אחר שיתהר האדם את ליבו כמו בגד המתונף, אם יחבס אותו מעט אז יעבור התינוף, אבל רושם וקטם יישאר בו, אבל לפי רוב הכיבוס יתלבן לגמרי. וכן כתיב, הרב חבסני מעווני, לכן חבס ליבך מן העוון, דכתיב כבתי מראה ליבך ירושלים, ועתה יש לי לכתוב לך 20 עניינים שהם מעיקרי התשובה. טוב, עכשיו אחרי שאנחנו הרי בשער התשובה, ולפני זה הבעל אורחות צדיקים הסביר איך האדם מגיע לידי תשובה, אבל אחרי שהוא הסביר איך מגיעים לידי תשובה, הוא אומר, ואל תחשוב שהעבודה הזאת היא קלה. למה? זאת השאלה, למה? אנחנו תמיד צד אחד צריך באמת להאמין בקלות התשובה, מאוד מאוד חשוב להאמין בקלות התשובה, שזה דבר שאפשרי, מסור לאדם, ואדם יכול לעשות תמיד בכל עת תשובה. אבל מצד שני הוא אומר שיש מדרגות, צריך להביא החטא כמו המצווה, היא פועלת בהרבה מישורים אצל האדם. יש אדם חוטא במעשה, אבל המעשה זה לא הבעיה העיקרית, זה עושה רושם בנפש. וכמו שגם הזכרנו, העובדה שהדבר עושה רושם בנפש, זה משנה את שיווי המשקל של כל האדם. האדם שחוטא זה לא אותו אדם לפני שחטא, זה לא אותו אדם. כמו שאדם שעושה מצווה, להבדיל, זה לא אדם, זה לא אותו אדם שלא עשה מצווה, זה אדם אחר. כמו שאדם שלומד תורה, זה לא אותו אדם שלא לומד תורה, זה לא אותו אדם. מבחוץ זה נראה אותו דבר, כאילו אותו דבר, אבל זה לא נכון. הנה חכמים אומרים במסכת שבת, שישראל שעמדו על הר סיני וקיבלו את התורה, עוד מעט וחג השבועות, הם היו בני אדם שונים מכל האנושות. איך כתוב אצל חז"ל, שפסקה זו המתם של הנחש. זאת אומרת, כל האנושות היא נגועה בלכלוך של חטא אדם הראשון, וישראל כשקיבלו את התורה כבר לא היו במדרגה הפחותה הזאת, הם היו נקיים מחטא אדם הראשון. אז מה קרה? קרה שכשחטאו בעגל חזר, אבל הם הגיעו למצב בזמן מתן תורה שהם כבר לא היו כבני אדם אנשים רגילים, הם היו נקיים מהקלקול של חטא אדם ראשון. תנסו להבין מה זה אומר, שפתאום יש לך חלק באנושות לא קשור לחטא אדם הראשון. למשל, הפשט הוא שלא מתים, כי נגזרה מיתה על האדם אחרי שחטא. אז אם זה פסק, אז אין מיתה, לא היו צריכים למות. ועוד כל מיני דברים שאפשר להתחיל לדבר עליהם,
מה זה עושה אנשים? אחרי החטא או אנשים בלי החטא? זאת אומרת, צריך להבין, אדם שחוטא זה לא אותו אדם, זה אדם אחר, הוא שונה. חכמים למשל אומרים שכל אדם שחוטא הוא חולה, עבירה גוררת עבירה. אתם יודעים, יש אנשים, הם מקבלים מחלה כי יש להם מחלה. מה זאת אומרת? כיוון שהם חולים, אז המערכת החיסונית שלהם היא חלשה, אז מקבלים עוד מחלות, הולכים לבית חולים כדי לטפל באלף, מקבלים בית, מטפלים בבית, מקבלים גימל, וזה שרשרת, זה לא אותו אדם. עכשיו, לזה הוא מתכוון כשהוא אומר המדרגות רבות לתשובה. מה זאת אומרת מדרגות? או אתה עושה תשובה, אתה לא עושה תשובה. לא, זה לא מדויק. שאלה, במה התשובה תטפל? האם התשובה תטפל במעשה? האם התשובה תטפל בנפש? האם התשובה תשחרר את הנשמה מהבית סוהר? כל מיני דברים. יש הרבה דברים שאנחנו אולי במבט ראשון האדם הזה עשה תשובה, הוא בעל תשובה. הוא בעל תשובה במה? במה הוא טיפל בתשובה שלו? יש אנשים שמתקנים את המעשה, אבל הם לא מתקנים את הנפש. הם נשארים עדיין באותו עולם שבו חטאו מבחינה נפשית, הם נשארים שם. הם לא מנקים. למה? כי הניקיון של הנפש הוא הרבה יותר קשה מאשר הניקיון של הגוף. הגוף, אתה סבון, שמפו ונגמר סיפור. הנפש, כל הזמן מחשבות, עירורים, בלבולים, ספקות, ועוד יותר עמוק, תורה. התורה לא כל כך מגיעה, נכנסת באדם, כי יש מסכים. כן, היום אני רוצה לשאול לגבי עם ישראל בסיני, זה מצד עצמם או מצד הבורא שהחליט לא, לא הם עברו גם כן. אתה מבין ש... לא, אתה שואל שאלה טובה. רגע, אז מה קרה בהר סיני? מה שקרה בהר סיני זה שא' הם יצאו ממצרים. דבר ראשון, לצאת ממצרים זה לא דבר פשוט, זה לצאת מעבדות לחירות. זה לא, אנחנו, כשאנחנו מדברים על יציאת מצרים, מה אנחנו חושבים? אנשים הולכים עם גלידה? זה קרה מהפכה שמה, הייתה מהפכה שמה ביציאת מצרים. הם עברו את ים סוף. אתה יודע מה זה לעבור את הנס הזה? מה אנחנו חושבים שאנשים, יש אנשים שמספרים לך שעברה עליהם חוויה, בסדר? עברה עליהם איזושהי חוויה. מה קרה? הבוקר דיברנו על זה. דיברנו על זה, יופי. עברה עליהם איזושהי חוויה, בסדר? הנה, אני לא יודע אם שמעתם מה שהיה, ראש ישיבת מעלה אליהו, אני מכיר אותו, הרב חיים גנץ, הייתי דווקא לא מזמן בישיבה שלו, יצא לטיול עם הישיבה שלו בגולן והוא נפל. כן, אחד מהתלמידים בתהום. הוא נפל בתהום והוא תפס ענף של עץ תוך כדי נפילה. כן, והוא נשאר ככה תלוי, ומתחת היה תהום של לא יודע כמה, עד שקראו ליחידת חילוץ ובאו להציל אותו, ובינתיים תלמיד עזר לו וכו' וכו'. אז מה הוא אמר? כנראה מאוד מעניין לקרוא. הוא אומר, אני זכיתי למעמד הר סיני פרטי. זאת אומרת, מה קורה, מה עובר לאדם בראש, בנפש, מה קורה לבן אדם שעובר דבר כזה? זה לא אותו אדם. מעלה אליהו? כן, קוראים לזה ישיבת מעלה אליהו, הרב חיים גנץ בתל אביב, מרכז, ממש מרכז תל אביב, הייתי שם. זה ברוטשילד, לא? מעלה אליהו גרעין, זה ברוטשילד. יכול להיות, כן.
הוא הקים את הגרעין שם, נכון? הוא הקים את הישיבה, ומסביב יש עכשיו גרעין תורני, והם הזמינו אותי דווקא לבוא לתת שיעור שיחה. אז אדם, בן אדם אומר, משהו קרה. זאת אומרת, עוברת על האדם אפילו חוויה, חוויה. ולפעמים לא חוויה כזאת עצומה, חוויה מסוימת. היא משאירה עליו דם רושם שהבן אדם משתנה. עכשיו תאר לעצמך, אתה בא להר סיני, פתאום נפתחים השמיים, קולות וברקים, שופר, והשם מדבר אליך. מה, אתה חושב שאתה נשאר אותו בן אדם? זה כמו שאתה פותח את הרדיו? מה אתה חושב, אתה פותח את הרדיו? השם מדבר אל עם ישראל. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לפחות שתי דיברות שמעו באוזניהם. מה, אתה חושב שנשארו אותם אנשים? לפעמים אדם מדבר אליך כמה דקות ואתה מרגיש שאתה משתנה. אדם מדבר אליך ואתה מרגיש, וואי, מה האדם הזה אומר? ואתה משתנה, אתה מרגיש שהדיבור שלו משנה אותך. אז השם מדבר אל עם ישראל. לא ישתנו, ישארו אותו דבר, ישארו באותו מקום. מה, אנחנו יודעים מה זה? ברור שהשתנו. למה זה דווקא התיקון חטא אדם הראשון? מה יש בחטא אדם הראשון שתוקן שם? כי הרב קוק מסביר באורות הקודש שהחטא של אדם הראשון זה השכחה. שכחת עצמך. שואל הקדוש ברוך הוא את האדם, אייקה? זה אייקה, הוא לא יודע איפה הוא. הוא לא יודע איפה הוא, השם לא יודע איפה האדם, הוא שואל אותו אייקה, אלא הוא שואל אותו איפה אתה? איפה אתה? מה זאת אומרת? הנחש, הרי אדם הראשון וחווה, מה הם ידעו בעולם? את השם. חוץ מהשם, מה הם יודעים עוד? השם הוא האבא שלהם, הוא האבא שלהם. מה הקול הראשון שאדם הראשון שמע בחיים שלו? מה הקול הראשון שתינוק שומע בחיים שלו? אמא שלו. לכן אתה לא יכול לבלבל תינוק, תגיד לו זה לא האמא שלך, הוא יצחק עליך. הרי מה ההוכחה שזה אמא שלך? תגיד לי, מה אתה מבלבל לי את עכשיו? מה זה הוכחה של אמא שלי? זה הקול הראשון שאני שמעתי. אני הייתי עוד בבטן, כבר שמעתי את אמא שלי. אתה תגיד לי מי זה, שאל אותי אם זה אמא שלי או לא אמא שלי, אתה תגיד לי. אני לא צריך להוכיח כלום. הקול הראשון שהאדם שמע זה קולו של השם. זה אשתו. והנה, נחש מדבר אליה, היא שוכחת את מה שהשם דיבר. מה זה מעמד הר סיני? בדיוק הפוך. מה זה מעמד הר סיני? זה בדיוק הפוך. זה להחזיר את האדם למפגש עם השם. שוכחים. האדם כל הזמן הוא במבחן הזה. המון קולות משכיחים ממנו את הקולות האמיתיים, הפנימיים, הנשמתיים, האלוקיים, כל התורה, כל האמת, כל השמחה. כל הקולות האלה שוכח. למה? כי אחד אמר לו ככה, וואה! בסדר, מה אתה שוכח? הכל אתה שוכח בגלל שהוא אמר לך מילה? כל הכל הוא שכח. לפעמים אתה רואה בן אדם, אתה רואה בן אדם נורמלי, מישהו מדבר, אומר לו מילה, אתה רואה שהבן אדם כבר שוכח הכל. הוא, אף אחד, שום דבר לא קיים. מה אתה שוכח הכל? זאת אומרת, כל המטרה של מעמד הר סיני זה מפגש כל כך ישיר עם השם, שזהו הטעות, השטות, האשליה שיש קול אחר יותר חזק ויותר טוב מקולו של השם, קולו של הנחש. מה זה נחש?
זה דבר שמסית את דעתו של האדם, מסיח את דעתו. זה מסיח את דעתו. אתה שומע כל מיני קולות, מסיחים את דעתך. איך אנשים מתפתים? שומעים קולות שמסיחים. אתה יודע שזה אסור, אז למה אתה עושה? שמעתי קול אחר. מה קרה בהר סיני? בא הקדוש ברוך הוא, אמר לעם ישראל, אני פה בעולם, אין קולות אחרים. אז תיקן את הקול, זה תיקן את הרושם. הרושם של עטיית אוזן לקולו של הנחש, שהוא כולו שקר, כולו חנפן, כולו הכל הוא מבלבל. זה כל מה שקורה. אנשים, ממה אנשים נופלים? מקולות אחרים. היום אם בקולו תשמעו, זה הפסוק, היום אם בקולו תשמעו, אז בא המשיח. היום אם בקולו תשמעו, כלומר אם שוכחים את כל הקולות, תסתכלו מה שקורה לנו בכל התחומים, גם בתחום הכללי והתחום הלאומי. כל הזמן מביאים לך את הקולות האחרים, קולות אחרים. אין יום שאין מראיינים אויב. איפה? לא, בכל ישראל. שמעתם? כל ישראל. קוראים לזה כל ישראל. ומי את מי משמיעים בכל ישראל? את הקול של האויב. אני מדבר עכשיו מה זה לא להקשיב לקול. אם זה היה קול ישראל, אף אחד לא היה מתבלבל. אבל משמיעים כל הזמן את הקול של הנחש, כל הזמן. אז אנשים מבולבלים, כל הזמן מבולבלים, כי אתה לא נותן לשמוע את הקול האמיתי, הקול של הזהות הישראלית. אתה מתפלא שאנשים מתבלבלים? זה לא פלא. בהר סיני באנו לשמוע את קולו של ריבונו של עולם, זה תיקן הכל. באותו רגע ששמעו את כל השם, אמרו אין שום דבר, אין עוד מלבדו. זה לא מילים, זאת אמת, אבל אתה צריך לפגוש אותה. איך אתה פוגש אין עוד מלבדו? איך אתה פוגש את זה? זה חטא אדם הראשון. חטא אדם הראשון, שחוץ מהשם יש נחש. אם כן, אומר לנו בעל אורחות צדיקים שיש מדרגות רבות לתשובה, ולפי המדרגות יתקרב האדם אל השם יתעלה. כלומר, לא כל אדם שאתה אומר שהוא חזר בתשובה הוא באמת קרוב אל השם באותה מידה. גם זה בלבול, גם זה בלבול, זה לא אותו דבר. יש אדם שחזר בתשובה והוא מאוד רחוק מהשם, או חזר בתשובה הוא מאוד רחוק מהשם, אני חוזר. ויש לך אדם שחזר בתשובה והוא מאוד קרוב אל השם, זה לא תואר, זה לא מדליה, זה מדרגה שצריך לקנות אותה. ולעולם אין הנשמה תאורה בתאורה שלמה. אתה כל בוקר אנחנו אומרים אלוקאי נשמה שאתה בי תאורה, נכון? הנשמה היא תאורה, אבל האם היא בכלי תאור? האם היא בכלי תאור? זה לא כל כך פשוט שיהיו אבונות כלא היו. מה זאת אומרת? אדם חטא, האבונות הכתימו, מלשון קטן, הכתימו את הנפש, לכלכו את המציאות הפנימית של האדם, גורמים לאדם להיות טרוד בכל מיני מחשבות לא תאורות. אלא אחר שיתאר האדם את ליבו, ליבו זה נפשו.
עד שאתה עוד פעם תרגיש את טהרת הנשמה, אתה צריך הרבה לטהר את הנפש. וטהר ליבנו. נו, לעובדך באמת. מה זה לעובדך באמת? אפשר לעבוד את השם לא באמת? בוודאי. ודאי שאפשר לעבוד את השם לא באמת. ודאי שאפשר לעבוד את השם בכאילו. מה, אתם... זה דבר פשוט הדבר הזה. אז על זה אנחנו מתפללים. ותאר ליבנו לעובדך באמת, כי אם הלב שלנו לא יהיה טהור, לא נוכל לעבוד אותך באמת. נשתדל, ולפעמים קצת מצליחים, אבל לא תמיד. כמו בגד המתונף, אם יחבס אותו מעט אז יעבור התינוף. נגיד יש לכלוך על הבגד, אז לפעמים אתה רואה אתה, אין לך בגד אחר, אז מה אתה עושה? אתה מוריד את הלכלוך וזה גמרת, נכון? אבל כל אדם שיתקרב אליך, מה הוא יראה? שנכון שאין לכלוך, אבל יש קטם, נשאר רושם של הלכלוך. לכן את הבגד הזה, למרות שעכשיו ניקית אותו, אתה צריך עכשיו ללכת לחבס אותו, כי אחרת זה יישאר עם קטן. כמו בגד המתונס, אם יחבס אותו מעט אז יעבור הצינוף, אבל רושם וחתם יישאר בו. זאת הבעיה העיקרית אחרי החטא. הבעיה העיקרית אחרי החטא זה הרושם והקטם שנשאר בנפש. איך ננקה את זה? האדם זה נשאר אצלו. יש אפילו אנשים שהפסיקו לחתור ומתגעגעים לחטאים, ויש כאלה שכל כך מתגעגעים לחטאים שחוזרים לחטאים. מה אתה חושב? זה פשוט. מה גורם לאדם להתגעגע? הרושם של החטא. מה גורם לאדם לחזור ולחתור? שהרושם הזה נשאר בנפשו. אז זה גורם, זה מושך אותו חזרה. עד שאתה מנקה את הנפש, זה לא פשוט העבודה הזו. זה יותר פשוט ללכת למקווה. מקווה זה פשוט. אבל מקווה, מי מתאר אתכם? לפני מי אתם מתארים? ומי מתאר אתכם? אמר רבי עקיבא, מקווה ישראל אדוני השם. בדיוק, זה מקווה ישראל, זה כבר מקווה אחר. השם הוא מתאר את האדם במקווה כזה שזה מתאר גם את הנפש. המטרה זה לא רק לתאר את הגוף, לרוץ למקווה כל יום וכל בוקר, זה בסדר, זה בסדר, זה טוב, אבל זה לא גומר את הכל. מה פתאום? מה קרה? זה גומר את כל טהרת הנפש? איפה אתה חי? צריך הרבה ניקוי, אבל רושם וכתם יישאר בו. אבל לפי רוב הכיבוס יתלבן לגמרי. זאת אומרת שתשובה היא דורשת גל אחר גל של תשובה. אדם עושה תשובה, הוא אומר טוב, זה הגל הראשון, עכשיו אני רוצה להעמיק בתשובה, ואני רוצה להעמיק עוד יותר בתשובה שלי, עד שבכלל אני לא ארגיש יותר שום שייכות לחטא. ישימו אותי באותו מקום, באותו זמן, באותו עניין, גורנישט, כלום, אני לא עושה שום דבר, זה בכלל לא מעניין אותי, אני לא שייך כבר לזה. זה מדרגה אחרת לגמרי, זה מדרגה שונה. זה צריך גל, זה כמו כיבוס אחר כיבוס. זה עבודה פנימית עצומה. שאני אומר, בסדר, נכון, עזבתי את החטא במעשה, עכשיו אני רוצה לעזוב אותו בנפשי, אחרי זה אני רוצה לעזוב אותו במחשבתי, לא רוצה לדבר על זה בכלל. שאנשים באים מספרים על החטאים שלהם, מי שמספר על החטאים שלו זה סימן שהוא עדיין שייך לזה. אדם שלא שייך לזה, אתה תגיד לו ספר על החטאים שלך, לא יודע על מה אתה מדבר, איזה חטאים, לא יודע, אין לי כלום, אין לי זיכרון, הכל זה לא שייך, אני בן אדם אחר. עד כדי כך שהרמב״ם אומר שהוא כמו אדם שבכלל שינה את שמו. אתה קורא לו בשם הזה, אומר לו, למי אתה קורא? אז לי אתה קורא? לא יודעתי.
אין לי מושג בכלל. על מה אתה מדבר? מה אני שייך לזה בכלל? מה אתה רוצה מהחיים שלי? לא שייך לזה. מה אתה עכשיו מזכיר לי את הדברים האלה? אין לו שייכות. הוא כבר לא באותו עולם בכלל. הוא בעולם אחר. הוא במקום אחר. הוא במציאות אחרת. אז כשהוא מתקן, אבל לפעמים אנחנו רוצים לתקן משהו אחר, אני מסוגל את החול הזה, נפתח שני חולות, חולים במקום אחר. וכל הזמן זה... בסדר, מתקנים את הבית, חביבי, מסותמים חורים בכל מקום. הכי טוב זה כמובן להיות כל הזמן עסוק בתורה, כי התורה היא באמת תורת הנפש, והיא רפואה לכל, היא רפואה לכל. אם אדם, הרמח"ל כותב שאם הדעת של אדם הייתה שלמה, מעולם הוא לא היה חוטא. דעת שלמה, אדם לא חוטא. אז בשביל זה, כזה ברוך הוא נותן 120 שנה. כזה ברוך הוא מכיר את האדם. אז נותן לו 120 שנה. בסדר, מה שלא עשית, אז תעשה עכשיו. אז זה הפסוק. בפרק בתהילים שדוד המלך כתב על התשובה, אתם יודעים שדוד המלך כתב פרק על התשובה, פרק נון א', זה הפרק על התשובה. חטאתי נגדי תמיד. אז מה הוא כותב שם? אז הוא מדבר על לכבס את הנפש. הרב כבסני מעבודי. ועובדה שהוא מתפלל על זה, סימן שצריכים סייעתא דשמיא. צריכים שהקדוש ברוך הוא יעזור לאדם. זה לא פשוט, אז זה צריך להתפלל. אבל תעזור לי לנקות את הנפש. לכן, תכבס ליבך מן העוון. דכתיב, כבסי מראה ליבך, ירושלים. כן? הנביא ירמיה, שרואה את החורבן, שהוא רואה מה גרם לחורבן, החטאים והעוונות שהיו בדור שלו. הוא רואה את זה, הנביא ירמיה, זה אומר, קדימה, צריך לנקות את הלב, לכבס את הלב. ירושלים פה כוונה אנשים. ירושלים פה זה כוונה. כן, ברור, הכוונה של עם ישראל שנמצא בירושלים, זה המקום. הוא קורא לעשות תשובה לפני שיהיה חורבן. מה עושה הנביא? הוא קורא לעשות תשובה לפני שיהיה חורבן. ועתה, יש לי לכתוב לך, 20 עניינים שהם עיקרי התשובה. זאת אומרת, אתה כבר לפי המספר אתה מבין שזה לא הולך להיות עסק פשוט. אם הוא צריך לכתוב 20 עניינים על התשובה, כנראה שזה לא עסק פשוט. אז אני אומר, זה דבר מעניין, כי אתה מצד אחד צריך להאמין בקלות התשובה, ומצד שני צריך לדעת שתשובה זה מדרגה אחר מדרגה. אל תלך לישון כי אתה, טוב, חזרתי בתשובה, אני גמרת. מה חזרת בתשובה? חביבי, זה עבודה של כל יום, זה עבודה שאתה צריך להמשיך להעמיק עד שאתה מוצא את נשמתך תאורה. איך אדם בודק שנשמתו היא תאורה? הוא רואה שמה שעולה מתוכו זה רק דברים טובים. זה מחשבות טובות, זה עין טובה, זה יהיה רגשות חיוביים, והוא נקי מסינה, והוא נקי מקינה, והוא נקי מכל הרגשות הלא טובים האלה. אז זה סימן שהוא הצליח לתאר את נפשו. אבל אם הדברים שעולים מתוך ליבו זה דברים שליליים, אז אדם יכול להגיד שאני חזרתי בתשובה, אבל אתה רואה מה עולה מתוכך, אז זה סימן שעדיין בפנים משהו לא תוקן שם, אתה עדיין לא... אנשים שיכולים לסחוב את הדברים, אנחנו יכולים לסחוב את הדברים 30, 40, 50, 60, 70 שנה, מה זה משנה? אבל אם אדם משתדל, הלפום צער האגרה, לפי ההשתדלות של האדם, יש לזה שכר. אבל זה העבודה של כל החיים. נכון. זה לא מה אומרים שעושה שנה, שנתיים. נכון, אתה צודק, נכון. זה יסודי, זה הדימות. מה? אתה לא לומד, אתה לא יכול להתקדם. נכון, זה מה שאמרתי. התורה באמת זה הרפואה לכל. נכון.